ברשותך, חיותה, אקריא כעת שתי פואמות מוקדמות שלי מתוך קובץ השירים "שירים למגירה ואז לנעול", או "שירה למגירה", או שמא "שיר שמעלה גרה". מכל מקום, זה רע, זה טאבו, משהו שלא מדברים עליו ולבטח שלא כותבים עליו. ואתחיל כעת מהשיר "קרבולות, קרבולות, קרות ובלות". קרב הקרבולות, הקרבות ובאות, קראו בלט לקרבולת. קר ובולט, קרות ובלות, אות לקרב בכיכרות. זהו קרב הקרבולות. קוקוריקו, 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 וכיוצא, בזה אחר זה, התקרבו הקרבולות הקרחות. עקרות כבלות ובלות ככרות, יקרות, רחוקות כקירות. רות, את קרה, את כזאת קרה, את קרועה, קרועה בקרקוקי הכיכר המנוכר שלך, אז די, עד פות, הקשיבי ללב שלך, פרי גנך, הרימי ראש ושמלה, ושמחי עליי, כי בקולות אני מבינה.